מזמור עין א', בך אדוני חסיתי, אל אבושה לעולם. בצדקתך תצילני ותפלטני, הטה אלי אוזנך והושיעני. היה לי לצור מעון לבוא, תמיד ציווית להושיעני, כי סלעי ומצודתי אתה. אלוהי, פלטני מיד רשע, מכף מעוול וחומץ. כי אתה תקוותי, אדוני אלוהים, מבטחי מן נעורי. עליך נסמכתי מבטן, ממעי אמי אתה גוזי. בך תהילתי תמיד, כמופת הייתי לרבים, ואתה מחסי עוז. ימלא פי תהילתך, כל היום תפארתך. אל תשליכני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני. כי אמרו אויבי לי, ושומרי נפשי נועצו יחדיו. לאמור, אלוהים עזבו, ריטפו ותפסוהו, כי אין מציל. אלוהים, אל תרחק ממני, אלוהי לעזרתי חושה. יבושו יכלו סותני נפשי, יעטו חרפה וכלימה מבקשי רעתי. ואני תמיד אייחל, והוספתי על כל תהילתך. פי יספר צדקתך, כל היום תשועתך, כי לא ידעתי ספורות. אבוא בגבורות אדוני אלוהים, אזכיר צדקתך לבדך. אלוהים, לימדתני מנעורי, ועד הנה אגיד נפלאותיך, וגם עד זקנה ושיבה, אלוהים אל תעזבני, עד אגיד זרועך לדור, לכל יבוא גבורתך. וצדקתך אלוהים עד מרום, אשר עשית גדולות, אלוהים מי כמוך, אשר הראיתני צרות רבות ורעות, תשוב תחייני, ומתהומות הארץ תשוב תעלני. תרב גדולתי ותסוב תנחמני, גם אני עודך וכלי נבל, אמיתך אלוהי, אזמרה לך וכינור קדוש ישראל. תרננה שפתי כי אזמרה לך, ונפשי אשר פדית, גם לשוני כל היום תהגה צדקתך, כי בושו, כי חפרו מבקשי רעתי.